בוקר טוב, תודה שהצטרפתם אלינו ליום עיון שני צידי המטבע הסביבתי של המלחמה, הפגיעה והשיקום בהובלת בית הספר למדעי הסביבה באוניברסיטת חיפה. אנחנו נפתח במספר דברי ברכה של פרופסור לאה ויטנברג, ראש בית הספר למדעי הסביבה. בוקר טוב, קודם כל באמת תודה להזדמנות לפתוח ולברך את כל מי שמצטרף, מצטרפת. קודם כל אני באמת מבקשת להודות לדקלה ולאלינה על היוזמה, והארגון של יום העיון וההזמנה שלנו לקחת חלק ביום הזה, ולמרצות שלנו, לאופירה, אנא כרמית ונעמה, שאני תכף אציג אותם. אם היינו בימים כתיקונם, אז היינו שמחים לארח אתכם אצלנו בקמפוס. באמת שיעור במדעי הסביבה, רק הנוף שאנחנו רואים. אבל הימים uh, uh, לא מאפשרים את זה, אז באמת המלחמה מעבר לזה שהיא טרגדיה אנושית, היא גם, uh, היא גם אסון אקולוגי. והיא משאירה צלקות עמוקות וצורבות לא רק בחברה האנושית, אלא גם בקרקע, במים, באוויר שאנחנו נושמים uh, ובנוף. ובאמת ההרס הפיזי, השריפות, uh, רמיסה של שטחים פתוחים, uh, פגיעה במערכות אקולוגיות, פליטה של מזהמים לאטמוספירה. כל זה זה רק חלק מאוד קטן מהשפעות קצרות הטווח וארוכות הטווח של המלחמה והנזקים האלה ימשיכו ללוות אותנו ולהשפיע על הסובב ועל החברה ועלינו, על כל אחד מאיתנו באמת הרבה אחרי שוך הקרבות. לצערי המחקרים האלה מהסוג שנציג היום ועוד מחקרים רבים ואחרים שהם קשורים לאזורי אסון ול, ולמצבי חירום הם לא מחקרים שהם, שהם זרים לנו הרבה מאיתנו, רבים מהחוקרים בבית הספר עוסקים במחקרי סביבה שקשורים לאזורי הצאן ולמצבי חירום ולכל מיני היבטים שונים באמת מרמת המדיניות וכלה באיסוף דגימות קרקע שקשורים להשפעות של מלחמה על הנוף. עכשיו במשך השנים נצבר הרבה מאוד ידע והידע הזה בין אם זה בשיטות מתקדמות לניטור וגילוי ואפיון שרפות מחלל כמו שתשמעו עוד מעט או פיתוח מדיניות לשיקום אזורי אסון כמו שתהיה ההרצאה הראשונה של אופירה אז המחקרים האלה והידע הזה והמדע הזה הוא באמת מהווה תשתית שהיא מאוד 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 חיונית גם להבנה של ההשפעות המורכבות של המלחמה על הסביבה אבל בעיקר לפיתוח פתרונות שהם פתרונות אפקטיביים ובאמצעות הפתרונות האלה באמת לסייע לגופים ולרשויות ולחברה לגבש אסטרטגיות שיקום יעילות. עכשיו יחד עם זה לצד הכאב ולצד הארץ אנחנו, אנחנו רואים גם, גם תקווה ולאה גולדברג כתבה בפרק הרביעי של השיר האומנם אז היא אומרת התלכי בשדה היא כותבת וזה הפרק שמדבר על תקווה לא נצרבת בלהט השרפות בדרכים שסמרו מאימה ומדם. ובהקשר הזה השיקום האקולוגי הוא באמת לא רק תיקון, אלא הוא הרבה מאוד עוסק בגיבוש של מדיניות, ביישום של פעולות ממשק יעילות, ואימוץ גישות חדשות לפיתוח בר קיימא ולשיקום בשטחים וביישובים שנפגעו מהנזקים של המלחמה. עכשיו מאחר ואתם קהל שבוי, אז לטובת מי מכם שחושב uh, להמשיך uh, uh, לימודים, אני מנצלת שנייה את הבמה ואומרת משהו על תוכניות התואר uh, שני שלנו, כי אני מניחה שרובכם כבר עם uh, תואר ראשון במקצועות uh, קרובים לשלנו. אז באמת מבחינת תוכניות הלימודים לתואר שני בבית הספר, אנחנו מציעים שלוש תעודות. כלומר, תעודה ב... או תואר שני בגיאוגרפיה לימודי סביבה, תואר שני בניהול משאבי טבע וסביבה ותואר שני בתוכנית חדשה שנפתחה שנפתחת השנה פעם ראשונה, תוכנית של אה, קיימות חברתית סביבתית בדגש על, על אימפקט ובכל אה, תעודה שכזאת יש לנו התמחויות שונות, בגיאוגרפיה התמחות בניהול מצבי חירום באזורי אסון דוקטור כרמית אה, רפופורט שתדבר אה, במהלך יום העיון עומדת בראש התוכנית תוכנית בהתמחות של ניהול משאבי מים, פרופסור משורחוש, בהתמחות במערכות מידע מרחבי, שזה GIS וחישה מרחוק, אנה ברוק, פרופסור אנה ברוק, שגם היא תדבר, הייתה ראש התוכנית עד ממש לפני יומיים, היום היא ראש ועדת תואר שני אצלנו. במסגרת מה שהיה החוג והיום התוכניות בניהול משאבי טבע וסביבה, של פרופסור אופירה איילון, שגם היא מציגה ב... ביום עיון אנחנו מציעים התמחויות בניהול במדיניות אנרגיה, התמחות בניהול קיימות עירונית ותוכנית שוב תוכנית חדשה לגמרי בינלאומית שניתנת בשפה האנגלית, התמחות בבינה סביבתית, כל מה שקשור באמת לביג דאטה וללמידת מכונה וכל הטרנדים החדשים ב-AI. אלה התוכניות לימוד שלנו, באמת חוץ מהקמפוס עם הנוף הכי יפה בארץ, אנחנו מציעים תוכניות שהן מאוד ייחודיות בנושא סביבה וקיימות, שהן תוכניות שהן מודה, ממש מותאמות לאתגרי הסביבה של המאה ה-21 ולכל מה שאנחנו חווים מבחינת התהליכים התה, הסביבתיים בארץ. התוכניות האלה מאוד מעוגנות, מאוד מחוברות לשטח, האנשים עובדים באמת בקשר עם כל הגופים הסביבתיים. וקשורות לעשייה סביבתית, ואנחנו מאפשרים באמת גמישות מרבית לאנשים, לנשים עסוקים, למורים. התוכניות נלמדות במהלך יום לימודים אחד בשבוע למשך שנה. הלמידה היא מעשית וחווייתית, מלווה בסיורים, בקמפוסים, במפגשים עם השטח, במעבדות מתקדמות, בפרויקטים, כך שהלימודים עצמם הם באמת מאוד מאתגרים, פעם אחת, אבל גם מאוד חווי, חווייתיים פעם שנייה. הכיתות הן קטנות, היחס הוא אישי והמרצים שלנו בבית הספר הם באמת המובילים בתחום בארץ, בעולם, כל אחד בתחומו, תוכלו לראות את זה אה, היום. אפשר למצוא את הפרטים באתר בית הספר, זה צוות בית הספר, מוזמנים לפנות ובעצה אחת עם דקלה אנחנו גם נשלח פליירים ונסכם את הדברים כך שהנתונים האלה יהיו נגישים ותוכלו לפנות לאנשים ובאמת נשמח לכל פנייה. באופן אישי וזה הזמן להציג, להציג את המרצות. אז תודה רבה לפרופסור אופירה איילון שעומדת בראש התוכניות לניהול סביבה, לניהול משאבי טבע וסביבה, לפרופסור אנה ברוק שמומחית בחישה מרחוק ולדוקטור כרמית רפופורט שעומדת בראש התוכנית לניהול אזורי אסון וחירום וגם לדוקטור נעמה טסלר שאומנם היא לא חלק מהצוות ה... מצוות ההוראה של בית הספר אבל היא דוקטורנטית שאנחנו מאוד גאים בה שלושה תארים בבית הספר והיום אקולוגית גיאומורפולוגית שעובדת לגמרי בעניין ועדיין ממשיכה לנהל מחקרים ומחקרים יישומיים ובאמת אני מודה לכל המרצות שלנו שכל אחת מהן היא באמת מובילה בתחומה ומציגה את חזית הידע והחדשנות ב... במחקרים ולנו באמת אני רוצה אה, לאחל אה, ימים, אה, ימים של שקט, ימים של שיקום, ימים של החלמה גם לאדם, גם לאדמה, אה, שיבה הביתה של החטופים, החטופות, הכורים מבתיהם, ושיהיה לי כולנו אה, יום עיון אה, פורה ומשמעותי באמת בנושא סופר חשוב וסופר אה, אה, רלוונטי. תודה רבה.